חומר, יש חוקי פיזיקה, היא שורפת את היד. אלא מה? שאם אתה חושב בצורה מסוימת, אז זה מגדיל את הסיכוי שאתה תנהג בצורה מסוימת שכנראה תגרום לך להיות חולה. כאן הלב, איך אם אתה חושב בצורה חיובית, אם אתה חושב בצורה חיובית, זה מגדיל את הסיכוי שאתה תהיה בריא, כי אתה כנראה תפעל יותר מתוך מוטיבציה וכו' וכו' וכו'. אבל אם אני מנטרל אבל את העניין של ההתנהגות, אז אין קשר, אז אין קשר. אבל בן אדם נגיד יכול... רק תשים לי אם אתה עכשיו מדבר על אמונה או על ודאות. לא יודע, נגיד אמונה מסוימת אולי, שבן אדם נגיד במצב רגשי מסוים, אז הגוף שלו מתנהג שונה במצב רגיל, ודרך בוא נגיד הוא מקובץ. עכשיו יש שתי אפשרויות, או שמה שאתה אומר... עוד פעם, אבל הגוף שלו מקובץ בגלל מחשבה. אבל אם הוא נהיה חולה, הוא נהיה חולה בגלל שכשהוא חשב בצורה מסוימת, הגוף שלו התכווץ ואז תפס את השרירים. אז זה לא בגלל שהוא חשב בצורה מסוימת, הוא נהיה חולה. זה בגלל שהוא חשב בצורה מסוימת, ובחומר, ברמה החומרית, הוא התנהג בצורה מסוימת, לכן זה. טוב, איך בן אדם יכול לדעת, אבל אם הוא מתנהג בצורה מסוימת, שנגיד היא לא מודעת, לא איזושהי התנהגות... לא יודע, אבל בן אדם משתה... רגע, קודם כל קיבלת תשובה לשאלה הראשונה. מה הבנת את התשובה? שבגדול זה ההתנהגות, מה שייצור, שזה לא המחשבה עצמה. אתה מבין אבל את ההיגיון שבדבר, אבל אתה מבין את השכל שבדבר. כן. בסופו של דבר חולה או בריא, זה תהליך פיזיקלי. גם החיה יכולה להיות חולה או בריאה. יש חומר, יש מנגנון. תכניס לו וירוס יהיה חולה, תכניס לו אנטיווירוס יהיה בריא, זה הכל. שגם זה לא מדויק ב-100%, כי זה לפעמים מקרי, לפעמים סיבתי, אבל באופן סיבתי זה פועל בצורה מסודרת, זה לא פתאום. אוקיי, אבל השאלה שלי יותר לגבי התנהגות זה משהו מאוד רחב, יכול להיות שזה התנהגויות לא מודעות שיוצרות מחלה, אי אפשר לשלוט, זאת אומרת, זה יכול להיות כל מיני התנהגויות גופניות שבכלל הבן אדם לא מודע. לדוגמה, בן אדם לחוץ, יושב בצורה עקומה, או אוכל לא בריא פתאום, הוא מזלזל במשהו, הוא נושם יותר לאט, נושם יותר מהר, ואז הוא נהיה חולה. כן, אפילו השינוי, כן, נשימה שבא. נכון, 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 כי לדוגמה, יכול בן אדם להגיד שהוא לחוץ, בגלל שהוא לחוץ, קצב הנשימה שלו משתנה, ואז יש פחות חמצן, ואז יש... או שהוא ישן פחות טוב, כל מיני דברים. אז השאלה באמת, אם בן אדם יוצר את זה, בוא נגיד איך התנהגות, איך הוא יכול להפסיק את זה, סבל. על את המודעות, ואם הוא לא מודע, אין בעיה, הוא סובל, זה מה יש. אם בן אדם מוטרד ממשהו, ואז הוא פועל בצורה מסוימת, יכולה לגרום לו נזק, אם הוא לא מודע לזה, אז הוא בבעיה. זאת אומרת, זה כמו לשאול, אם בן אדם מפסיד כסף ולא יודע מאיפה, למה? איך הוא יכול לפתור את זה? צריך לדעת למה. איך הוא יודע למה? אז קודם כל, זינה, של מודעות. רגע, מה זאת אומרת? חדד את השאלה. זה עול, מה אתה רוצה? מלכתחילה לעשות מנה, או רק אם אתה יכול לבדוק למה? אולי השאלה השנייה שלי הייתה... בוא תנסה לנסות. קודם כל, השאלה הראשונה הייתה אם בן אדם יוצר לעצמו מחלה. השאלה... האם בן אדם יוצר לעצמו מחלה? רגע, לא, בוא תחדד את השאלה. האם בן אדם יוצר לעצמו מחלה בעצם שהוא חושב לו בסדר, שהוא חושב בצורה נגטיבית? לא, האם בעצם המחשבה שלו יוצר את המחלה? אולי. וזה עניתי לו שלא. לא, אבל בהתחלה הבדלת בין מחשבה להתנהגות לחולי. הוא מגדיר חולי כמשהו פיזי וביולוגי. אוקיי. והוא שאל האם יש, בגלל שאני חושב בצורה מסוימת, זה משפיע על הגוף בצורה פיזיקלית. אז אתה אומרת, ההתנהגות עצמה, הפעולה עצמה, יוצרת את החולי, שקודמת למחשבה. נכון. לא, אבל זה לא בקטע מיסטי. לא, כי הוא התכוון לשאול אותי אם יש קשר מיסטי. לא, לא אמרתי מיסטי. כשאנשים שואלים את השאלה הזאת, הם מתכוונים לקשר מיסטי. תראה, זה ברור מאליו, זה ברור מאליו שאם אתה תשתה רעל, אתה תהיה חולה, הרי לא זה שאלת בזה. כן, אבל בוא נניח ניקח מכאן מסוים, נגיד בן אדם איכשהו... תראה, בן אדם שרוצה להתאבד, האם זה מגדיל את הסיכוי שהוא ימות? כן? כן, לא. אבל זה ברור שאם הוא יקפוץ, הוא ימות, נכון? שאלה הייתה, האם עצם שהוא רוצה למות, האם זה מקרב אותו למוות? ניקח משהו... הנה, בוא ניקח דוגמה, האם בן אדם שרוצה להתאבד, זה מגדיל את הסיכוי שהוא למות? כן. לא? תלוי, אם הוא יפעל בצורה פחות זהירה, כן, אם לא, אז לא. זאת אומרת, לא עצם זה שהוא רוצה למות, אני מגיד, הוא רוצה למות, בוא נתחשב בו. לא בגלל זה. יש אנשים שמנסים למות ולא מצליחים להתאבד. כן. יש אנשים ש... וכולי וכולי. המתת חסד, נגיד, הוא מת למות ואומרים לו, לא, אתה תשאר חי. אוקיי, אבל מצד שני,
הנה, זו דוגמה טובה, נגיד, בן אדם שהוא ממש רוצה למות, אוקיי? הוא רוצה שנגיד יהרגו אותו במתת חסד, לדוגמה. רוב האנשים חושבים שהוא מאוד רוצה למות, אבל בגלל שהוא לא יכול לעשות שום פעולה אקטיבית כדי למות, לכן הוא נשאר בחיים. לעומת זאת, בן אדם אחר שהוא פחות רוצה למות מהו שחולה סופני, אבל בגלל שיש לו יותר יכולת להשפיע על המוות שלו, לכן הוא מגדיל לסיכוי שלו. אוקיי, אז תמשיך את השאלה. אז אני חשבתי על דוגמה יותר, נגיד בן אדם, בן 50, מגלה פתאום שיש לו סרטן. מה הקשר אולי? השאלה היא מה הקשר בין ההליכים הרגשים, גם מחשבות, גם רגשות. מה האמת? הדחקות, לא יודע, כל הדברים. אז מה האמת? אז מה האמת? האם יש לו יכולת היה למנוע את המחלה? אז מה האמת? אז מה האמת? זאת השאלה. שמה זה סרטן? סרטן זה תופעה פיזיולוגית. מה הקשר, אבל... רגע, תופעה פיזיולוגית, ותופעה פיזיולוגית היא קורית בגלל תהליכים פיזיולוגיים אחרים. ייתכן מאוד שבגלל שהוא, נגיד, במשך חייו כעס, לכן כאשר הוא כעס, אז קצב הדם שלו השתנה, אז בגלל שקצב הדם שלו השתנה, לכן בעצם זה השפיע על זה ונהיה לו סרטן. אבל זה לא בגלל שהוא כעס היה לו סרטן, היה כאילו זה תהליך פיזיקלי שעורר את הדבר הזה לדחות. כמו איש של סיגרות, לדוגמה. זאת אומרת, שלו יצויר לצורך העניין שהוא היה כועס, אבל עדיין הגוף היה מתפקד, והוא עדיין פועל בדיוק כפי שצריך, אז זה לא היה... אז זה לא קשור. אז איך הוא היה יכול למנוע, נגיד, את הסרטן, אותו בן אדם, נניח? כי הוא לא יכול לשלוט על התהליכים הפיזיולוגיים שקוראים לו בעקבות זה שהוא כועס, אז הוא יכול רק להפסיק את הכעס. נכון. מצד שני, אבל בואו נוסיף יותר מזה. מצד שני, אם אתה לא תמות מסרטן, אתה תמות בלי סרטן, נכון? ובסופו של דבר, אתה גם לא תיחס אף פעם, אתה גם תפספס את ההנאה של החיים. לכן, אולי שווה לכעוס, ולמות מסרטן. מי אמר שזה דיל פחות טוב? כי אם אתה כועס, אתה מה אתה מקבל בתמורה? אנחנו מדברים גם על אנשים צעירים שמתים מסרטן. משנה, שאני מנסה להעביר לו מסר, אני מנסה להעביר לו מסר, שלא ינסה להיות יותר מדי בריא. זאת אומרת, שלא מרוב שהוא מפחד להיות חולה, שהוא עכשיו לא יכעס, לא זה, לא זה. תיחס, תהנה, תשתגע, ואם תמות עם מחלות, אז תמות עם מחלות. כי אם לא, אתה תמות בלי מחלות. זה לא שכאילו יש לך על הכף או חיים נצחיים, אז אתה אומר, טוב, בשביל חיים נצחיים אולי שווה לו לכעוס. אבל בכל מקרה אתה צריך למות, נכון? אז לכן, מה אכפת לך? כבר תכעס. מקסימום תמות קודם. עכשיו, אני אומר יותר מזה, חוץ מזה, אם אתה גם לא תכעס, אתה תפספס עוד משהו. אתה תפספס גם את ההנאה. ובנוסף לכל זה, אתה גם לא באמת לא יכול לכעוס. שנינו יודעים את זה. אתה יכול לחשוב שאתה לא כועס, אבל אתה מאוד כועס. אתה פשוט כל כך מפחד מהסרטן, שאתה גם מעדיף לא לכעוס. זאת אומרת, שאתה כועס, על האופציה שתהיה חולה סרטן. אז אתה כן כועס, אתה תמיד כועס. בקיצור, חיים בריאים זה חיים שאתה גם כועס, ושאתה גם מת בסוף. זה מה שאני בא לומר. תודה על העידול. ואף על פי כן, עכשיו הוא שמח כי יש לו תירוץ לשם סיגריות, אבל אף על פי כן, אבל אף על פי כן, אתה צריך לבחור, אתה צריך לבחור בשכת הבחירה. אתה יכול להגיד, אתה יכול דוגמה להגיד, שאתה בזבז את כל הכסף שלך על השקל האחרון על סמים ובסוף מת, אתה יכול להגיד לא רוצה, רוצה לצמצם את עצמי בשביל ליהנות הנאה אחרת. אני באתי להגיד לך, שאני רגע רוצה להעביר את הפוקוס, שבמקום ש... בוא תבין משהו יותר מזה, תנסו להבין מה אומר. הוא אומר שהוא מוכן, הוא שוקל לא לכעוס כדי לא להיות חולה פיזית. בסופו של דבר... לא אמרתי לו לכעוס, אותי מעניין לראות איך... כן, אבל... לא פיזיות שיש לי, האם... אבל אני בא להגיד משהו אחר, אבל אני רוצה להגיד משהו אחר, שבאמת, אם אתה תסתכל יותר פנימה, מה שיותר משנה זה לא אם אתה חולה פיזית או לא, זה אם אתה חולה נפשית או לא. זאת אומרת, אם כבר לא לכעוס, זה בגלל שהכעס עושה לך רע ברמה הנפשית, לא בגלל שהוא דופק אותך ברמה הפיזית. גם אם כאילו כעס עושה אותך בריא, אולי שווה לך לא לכעוס כי זה דופק אותך ברמה הנפשית. כאילו בסופו של דבר הפוקוס הוא על הבריאות הפיזית או על הבריאות הנפשית. ובסופו של דבר מה שבאמת חשוב זה הבריאות הנפשית שלך. מה אכפת לך אם אתה בריא או חולה פיזית? למה? מה יותר חשוב? מה יותר חשוב? אולי חשוב לי שאני משוגע. אבל מה יותר חשוב? אבל מה יותר חשוב? להיות... לא, לא בריא נפשית במובן של משוגע חכם. בריא נפשית פירושו מרוצה או לא מרוצה מהחיים? לא מרוצה, אבל בלי סרטן. זה מה שאתה מעדיף? אני מעדיף, כן, נשאר. אבל כולם יודעים, אבל כולם יודעים שזה לא נכון, כי בסופו של דבר הבעיה בסרטן זה בגלל שאתה לא מרוצה מזה. מה הבעיה בסרטן? בגלל שאתה לא מרוצה ממנו. ברגע שתהיה בריא נפשית, כאילו, לא תהיה לך בעיה עם
חוסר בריאות פיזית. באמת? אם אני אהיה בריא נפשית, אני אוהב את הסרטן, אני ארצה את הסרטן? אחר כך אחרת. באמת? אם אני אהיה בריא נפשית... עכשיו הגיע הזמן, למה הגיע הזמן? מה עשית? לא. לקחו לך קטע מנקודת המורה, נכון? אה. כן, אתה קטע, אתה יודע מה? מה, היה סרטן לא תקופה? תקשיבו עכשיו. זאת אומרת, להיות בריא זה לסבול בזה. כן, נכון, הכל נכון. עכשיו בוא נקרא. יאללה. עכשיו בוא נקרא, איפה זה נמצא פה. יחד נחפש את זה. זה כתוב בליקוטי מורן כמה וכמה פעמים, אבל כתוב ככה, כל הצרות והאיסורים והגלות, בחלק א' בתורה כ"א ועוד י"א של רבי נחמן, כל הצרות והאיסורים והגלות אינו אלא לפי ערך חסרון הדעת. וכשנשלם הדעת נשלם כל החסרונות. ואחר כך רבי נחמן אומר, בוא נראה איפה הוא אומר את זה, הוא אומר ככה, וכל החסרונות שיש לאדם הן פרנסה, או בנים, או בריאות הגוף, וכל שאר החסרונות, אם חסר לך פרנסה, או שחסר לך בנים, מובן שאין בעיות עם הבנים, או שאין לך בנים, זה חסר לך, או בריאות הגוף, שיש חבות בריאותיות, וכל שאר חסרונות, בקיצור, כל מה שחסר לך, הכל הוא בחסרון הדעת. אם אתה רוצה לדעת מה באמת הבעיה, אם זה בכלל לא בעיה בריאותי, יש לך פשוט בעיה של בשכל, פשוט השכל שלך לא קולט, מה טוב בזה, הוא לא קולט למה אתה רוצה את זה, הוא לא קולט למה זה לא משנה. ואף שיש חסרים לגמרי מהדעת, ועם כל זה יש להם כל טוב. רבי נחמן אומר, מה זאת אומרת? יש כאלה, אבל שאין להם שכל, ויש להם כל טוב. רבי נחמן אומר, באמת, כל מה שיש להם אינו כלום. אתה רוצה, באמת אין לו שום דבר בכלל. מה, איזה הישגים הוא השיג? אין לו כלום. כאילו, נגיד, אתה עומד ליד ביל גייטס כזה, אבל אנחנו אומרים, תראה, אבל אתה אומר לרבי נחמן, אבל אין לו שכל, ותראה מה יש לו. רבי נחמן, מה יש לו? אין לו כלום בכלל. מה יש לו? מה הוא השיג? בהיבט של נחמן, אז אין לו כלום. בסדר? ואם, אוקיי, וכן להפך, השלם בדעת שיש לו חיסרון, באמת החיסרון אין לו כלום. אם אתה בא לרבי נחמן, אתה אומר לו, אבל מה יש לך אתה? איך אתה מדבר עליו? מה יש לך אתה בכלל? נכון. בכלל אתה רואה שמשהו חסר? אתה אומר, משהו חסר, חסר לך בריאות, חסר לך זאת, אחד לא יכול לחסר כלום. אבל בהיבט של גייטס חסר לנחמן. לא משנה, השאלה מה ההיבט הנכון. השאלה לאיזה בן אתה משתייך. עכשיו, בסיפור על הקבצן החרש, בקבצנים, אז רבי נחמן אומר שהקבצן החרש אמר להם, אני נותן לכם את החיים טובים שלי במתנה, והוא אמר, אני יש לי הסכמה, ומי אמר שאני חי חיים טובים? אמר, יש לי הסכמה מהמדינה של העשירות. העשירים אמרו שאני חי חיים טובים. ואיזה חיים טובים היו לו? וכתוב, וחיים טובים שלא היו, שהיה אוכל לחם ושותה מים. למה הוא צריך אישור מהחיים של העשירים? הוא לא צריך אישור, הוא אמר, אני נותן לכם במתנת החיים הטובים, אז אמרו לו, ומי אמר שזה חיים טובים? אפילו הם אמרו שזה חיים טובים. הוא בשביל עצמו לא אוכפת לו בכלל מה אתה חושב. מה שאני בעצם בא להגיד, שבסופו של דבר, מי שיש לו שכל, כלשהו, אז הוא מבין, שהרי מה הבעיה בסופו של דבר, שאתה לא רוצה את הדברים. הרי זה הבטם ליין בסוף, אתה רוצה את זה או לא רוצה את זה? זה בסוף השורה התחתונה, אז אם אתה מבין את זה באמת. לא הבנתי, אם נגיד אתה חולה סרטן. עכשיו, אם אתה אומר רע לי, למה רע לך? אתה חולה סרטן. אבל אם רע לך מזה שאתה חולה סרטן, או רע לך מזה שאתה לא רוצה לזה שאתה חולה סרטן. יפה, אז אם אתה מבין את זה, אז בעצם איפה הפוקוס שלך נמצא? על הבריאות הנפשית שלך, איך אני גורם לעצמי להצליח לרצות את המציאות איך שהיא? איך אני מצליח לגרום לעצמי לקבל את המציאות בלי תנאים? אבל אם הפוקוס שלך הוא על הצורה, איך אני חושב חיובי כדי לא להיות חולה סרטן? שאלות על הנושא הזה, אתה הבנת, קיבלת תשובה? כן. אוקיי. כן, איזה אפשר לשאול. על זה? כן. מה שאני הבנתי נכון, זאת אומרת, הרגשה כן משנה, נגיד אם הוא שמח, הרגשה כן משפיעה על הגוף. אז כנאי. לא, לא משפיעה בצורה מיסטית. אם תהיה שמח, כנראה שתפעל בצורה יותר שתשפר את בריאותך. למרות שזה גם לא מחויב. אבל באופן עקרוני, בנאדם נגיד שהוא מדוכא, אז אין לו כוח ללכת לקחת תרופות. בנאדם שהוא שמח, אז הוא כאילו יפעל כנראה יותר לקחת תרופות. גם מה הגדרה שמח? אם הוא אוהב את המציאות בלי תנאים, יכול להיות שהוא גם כן לא יעשה שום דבר. אבל אם הוא שמח באופן יחסי, אז יותר אז הוא רוצה לחיות, ואז אם הוא רוצה לחיות, הוא יפעל בצורה. אבל המרחב שנפעל... מה שאני בא להגיד, שיש סיבה ותוצאה שאפשר לראות אותה בעין. המהות של השיחה הזאת, שמה שאני בא להגיד לו, שזה לא תהליכים אקראיים, זה לא ש... ואני בא להגיד לו שיש פה סיבה ותוצאה שאפשר לראות אותה בעין. כעסת? כשכעסת, נשמת בצורה אחרת, אדם זרם בצורה אחרת, גרם לך להיות חולה.
הייתה סיבה. היית רגוע, נשמת אחרת, קרה אחרת, נהיית בריא. אבל זה לא עצם שכעסת או עצם שהיית שמח. ואף על פי כן, רבי נחמן אמר שהשמחה, הוא אמר שכל האיסורים זה רק מחמת קלקול השמחה, וכל המחלות זה רק בגלל שאתה לא שמח. והוא התכוון דווקא בקטע המיסטי, שאם אתה באמת יהיה שמח, לא תהיה חולה. עד כדי כך, שיש סיפור שהוא אמר לבת שלו, שיום אחד כאבו לה שיניים, אמר לה, אם את רוצה להיות בריאה, תסגרי את הדלת, תתחיל לרקוד, שהצמיחה והצמיחה והצמיחה והצמיחה, ככה במשך כמה שעות, ופתאום תראי שתהיה בריאה. רגע, אבל מה האמת? מה האמת? אבל מה האמת? נכון, אבל מה האמת? שאם אתה תעבוד להיות שמח, אז בסוף אתה תהיה שמח גם כשאתה חולה. אתה תהיה חולה ואיחר לך, שזה לא יפריע לך. נכון. כי בסופו של דבר אתה לא באמת יכול לברוח מהמחלה. זה פיזי. בסופו, שמעת אמרתי, בסופו, לא, מסיבה אחרת, בסופו של דבר, לא משנה כמה תשמור על הבריאות, אתה תשאיר החולה. תמיד תהיה רעב. אתה נולד, אתה בכל כמה שעות אתה צריך לאכול, שזה סוג של מחלה, עם רכב, כל כמה קילומטר צריך לתדלק אותו, אתה אומר, מה זה הרכב הזה, נכון? בן אדם כל כמה שעות צריך לאכול, זה נראה לך הגיוני. כאילו, זה מחלה. זה מחלה, נגיד הדוב, יכול לא לאכול כמה חודשים, תבין, יש בינם, הוא חולה, כל כמה שעות צריך לאכול, צריך לאכול, מחלה. עכשיו, בנוסף לכל, דוגמה, בנוסף לכל, נגיד הגוף הוא יצירה מאוד מופלאה, אבל היא גם מוגבלת בצורה קטסטרופלית. עכשיו, בנוסף לכל, המחלה הקשה ביותר היא המוות, נכון? כל המחלות מובילות למוות, המוות, ובסופו של דבר אתה בכל מקרה תמות, כאילו, אתה לא יכול להתחמק מזה, לא משנה כמה חיובי תחשוב. אז אם הבנתי נכון, אפשר? רגע, תני לי במשפט אחד להוסיף. אלא מה? שאם אתה תחשוב מספיק נכון, אתה גם לא תמות. למה לא תמות? כי אם אתה תחשוב מספיק נכון, אתה תתחבר למקום העמוק בתוכך, שכשאתה תגיד אני, אתה תתכוון למישהו אחר, ואז כשתגיד אני, תתכוון למישהו אחר, שהוא תמיד קיים, אז אתה לא באמת חווה מוות. אוקיי. מה רצית להגיד? לא, אם הבנתי נכון, מה שאתה רוצה לומר, שזה לא משנה אם אתה תכעס או לא תכעס, אז אתה תמות בסוף. וזה לא נכון. מה? וזה לא נכון. לא, בסדר, אבל... באתי מה? להגיד לו, כן. באתי להגיד לו, שגם אם נאמר, שבאמת כעס בצורה מיסטית משפיע על הבריאות. אבל אתה צריך לזכור שבכל מקרה, אתה לא באמת יכול, על ידי ניטרול הכעס, להיות בריא באופן מוחלט. אין אפשרות כזאת. זה בניגוד לרפואה אלטרנטיבית, שכל הזמן הם טוענים... לחיות בריא, לאכול בריא, לחיות חיובי. את יותר בריא, אבל אם תוכלי רק בריא. מה? אני מדבר איתה. דברי איתי. זאת אומרת שאם אתה אוכל בריא, חי נכון, לא כועס, חי שמח, אתה לא תגיע למחלות כאלה. כל זה אני... קודם כל זה לא כל כך נכון, עובדתית. כן. באופן יחסי זה נכון. באופן יחסי, אם לא תעשן, ולא זה, ולא זה, ולא זה, ותחיה במדבר, לא יהיה תאונות דרכים. אם נגיד לדוגמה יעשו, חוק שאסור לנסוע, אז גם לא יהיה תאונות דרכים, אתה מבינה? פעם באמת לא היו תאונות. נכון. אז מה, היו תאונות אחרות. אז בסדר, אז מה לעשות? אז לא תיסע? עכשיו, מה שאני בא להגיד,